חומה אחת שדי בעילי לי. וואו. אוכלו נסס שרנחה ורנקי. נור חומה אחת שדי בעילי לי גרנה. עודאי וקריבה מה נהיר אבך בבדל דמי שכתל ואל תדי קריבה. שיוך פלווק ז'וון יוותן תראולי. שיוך פלווק ז'וון יוותן תראולי. דירו הרח חלק רעתי לי גרנה. וואו. נשאר ים. נשאר ים. שיוך פלווק ז'וון יוותן תראולי. דירו הרח חלק רעתי לי גרנה. דירו. דה פרדי כל הזמן כפל נשי כדי. מונג יוטו לומר ולא ודי גרנה. דה טור לנגן זמוז נשי כפל כדי לי. דה פרדי כל הזמן כפל נשי כדי. מונג יוטו לומר ולא ודי גרנה. אה דה מוזלום פריאד ודומר חנדה דומר חוצ'אנה די חנדרי וואו נשאר ביאן אה דה מוזלום פריאד ודומר חנדה דומר חוצ'אנה די חנדרי גראנה או נא מאמל מיידן תב דשמן דח פולואן הם די ראנה גראנה וואו דה זאדה אי דה אינקילאב גולונה פשטין פטן וואו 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 וואו